מזל טוב, התחלתם הפקה של סרטון. בחרתם חברת הפקות שאומנם עושה את כל העבודה, אבל חשוב להכיר את התהליך. קודם כל צריך תיאום ציפיות. כמה סבבי תיקונים יש? מה כוללת הצעת המחיר? בקשו לוחות זמנים ואבני דרך לאישור. הפקת סרטון היא כמו בניית בית בשלבים. מתחילים מתסריט שנכתב על ידי חברת ההפקה ומכיל את המסרים שחשוב לכם להעביר, וגם מה רואים ומה שומעים. והכי חשוב, הוא מספר את הסיפור של הארגון. הצוות של חברת ההפקה עובד ובונה את כל מרכיבי הסרטון שלב אחר שלב. מה חשוב לדעת במהלך ההפקה? שימו לב שיש ייצוגים נכונים של הארגון. הקפידו שלא להכניס תכנים או גרפיקות שמועדים לשינוי בעתיד הקרוב. חשוב, היו מעורבים במהלך ההפקה. בקשו לראות חומרים ולהיות נוכחים רק כדי למנוע הפתעות. ולסיום, אם אתם רוצים גרסאות שונות, כדאי לומר מראש, כדי להיערך בהתאם. בשורה התחתונה, יותר קל לייצר סרט מלבנות בית. אז בואו נעשה סרטים.